אהלן, אהלן, היום הסרטון הזה מוקדש לכן, מדריכות הפילאטיס, שרוצות לדעת איך לעבוד עם האביזר הזה, זה. זו פיתה לשיווי משקל, אין אותה בכל סטודיו, אבל יש חלק מהסטודיום שיש אותם, יש את זה גם בחדרי כושר, ואם אתן מאמנות כמובן באופן אישי, או אפילו בקבוצות באופן עצמאי, אז אתן יכולות לרכוש את זה בכל מקום, לא כל כך יקר, וכן בעיניי, מאוד משדרג את השיעורים ומוסיף איזשהו פן וזווית אחרת ודרגות קושי אחרות. אז בעקבות הבקשות שלכן לכל מיני סרטונים שהעליתי ברשת, היום אני אפרט לכן מה אפשר לעשות עם הפיטה, דברים שיכול להיות שכבר חשבתם עליהן ויכול להיות שאני אחדש לכן, אני מקווה שאני אחדש כמה שיותר. אני כן אגיד ככה כמה דברים כלליים בהתחלה, לפני שאני ממש אראה לכן תרגילים. דבר ראשון, למה, מעבר לעניין הזה של הגיוון, במה הפיטה באמת נותנת לנו איזשהו ערך מכל אביזר אחר. היא יכולה, עוד מעט אתם תראו בתרגילים, שהיא יכולה לתפקד הרבה פעמים באופן דומה לכדור קטן, או אפילו למשקולות ידיים. אז קודם כל, האחיזה של הפיטה היא שונה מאשר האחיזה בכדור, או האחיזה במשקולת, או האחיזה בגומיה, ועצם האחיזה שלנו עם שרשי כף היד, עם האצבעות של כפות הידיים, היא חשובה, היא מחזקת מפרקים שונים, שורש כף היד, מפרק המרפק, מפרק הכתף, ונותנת איזשהו בנפיט ואיזשהו גירוי שרירי ועצבי שאנחנו לא יכולות להשיג באביזרים אחרים. עכשיו, יש לה שני צדדים, יש את הצד הקוצני הזה יותר, ויש את הצד היותר חלק. עכשיו, כשאנחנו משתמשות בצד היותר קוצני עם לחיצה של שורש כף היד, עוד מעט נראה דוגמאות, או לחיצה של כף הרגל על הצד הקוצני, זה לא תמיד נעים, אבל אם זה לא איזה משהו דרמטי מבחינת האי נוחות, אני כן ממליצה על זה, זה ככה מזרים טוב את הדם באזור של הכף רגל, או באזור של כף היד, ומגרה את השריר, ושוב, את מערכת הדם, לפעול קצת יותר מהר, קצת אחרת, זה עושה משהו, משהו קצת אחר, אז אם זה לא דרמטי ולא סופר לא נוח או כואב או משהו, כן תשתמשו בצד הקוצני. אם זה מרגיש לכם too much, אפשר בצד החלק יותר, או כמובן מה שאני עושה, אני מגוונת גם לעצמי, כי לפעמים זה קצת מציק כל הזמן כנגד הצד הקוצני הזה. עוד משהו שאני רוצה להגיד לפני שאנחנו נכנסות לתרגילים, זה שאם אתן עושות אימון פרטי או אימון בקבוצה קטנה, אתן יכולות אפילו לעשות תרגילים עם הפיטה, כשזה שתי פיטות, אוקיי? טובות השתיים מן האחת. כמה פעמים יצא לי שעשיתי שיעור זוגי או שיעור פרטי ונתתי לכל מתאמנת שתי פיתות ואז עוד יותר נפתחות לכן הצ'קרות ואפשר ממש להשתמש בשתי הפיתות באופן מאוזן כשתי משקולות ידיים לדוגמה ועוד כל מיני וריאציות שאנחנו יכולות לחשוב עליהן. אנחנו נתמקד פה היום באימון עם פיתה אחת, אם תרצו יהיה לזה ביקוש אז אני אצלם לכם גם סרטון אימון עם רעיונות לשתי פיתות לכל מתאמנת. אוקיי, אנחנו מוכנות לצאת לדרך כשאנחנו באות להכין שיעור, ואנחנו רוצות את הגיוון, אם אתן כמוני וזה חשוב לכן, ואתן מבינות גם את החשיבות של זה, וזה מעלה לכן ולמתאמנות שלכן את האנרגיה. אני לוקחת את האביזר שאני רוצה לעבוד איתו, ואני חושבת איפה הוא יכול להשתלב לי בכל מיני מנחים של הגוף, ומשם לרוב צצים לי הרעיונות. ובגלל שאנחנו כבר עומדות, אנחנו נתחיל בעמידה, אז יש לנו אפשרות להחזיק את הפיטה בין שתי כפות הידיים. עכשיו שימו לב שזה יהיה באופן מאוזן, שפעם אחת כף יד שמאל לוחצת על הצד הקוצני ויד ימין על הצד היותר חלק, ובפעם השנייה תחלקו את התרגיל כדי שתעשו את זה באופן מאוזן ותהפכו, שיד ימין כנגד הצד הקוצני וכף יד שמאל כנגד הצד החלק. אז אנחנו יכולות להחזיק את זה בין כפות הידיים, פיסוק קטן, כתפיים למטה, מרפקים לצדדים, ורק לתרגל נשימה. עם איסוף של בטן ורצפת אגן, לקחת אוויר, לנפח בטן, להרפות סוגרים, להוציא אוויר, לאסוף את הבטן אל הגב, להרים סוגרים למעלה וללחוץ את הפיטה פנימה מבלי להרים את הכתפיים למעלה. שאיפה להרפות, הכל, כולל פיטה, נשיפה לאסוף וללחוץ. אנחנו יכולות להוסיף לזה סקווטים, אני אראה את זה בפרופיל, לרדת למטה, לקחת אוויר, ולעלות למעלה, להוציא אוויר וללחוץ את הפיטה לאסוף סוגרים מעלה. ושוב, שאיפה לרדת ונשיפה לעלות. כמובן שמכאן אנחנו יכולות להוסיף ניתוק של הרגליים, לקחת אוויר, לשבת, להוציא אוויר, לשלוח רגל אחת לאחור, לאסוף בטן פנימה.
ושאיפה לשבת מטה, ללחוץ את הפיתה ולהרים את הרגל השנייה. אותו דבר אנחנו יכולות גם להרים את הברך קדימה ולמעלה וללחוץ, ואז את הרגל השנייה. שימו לב, אם קצת נמאס לנו רק ללחוץ את הפיתה, אנחנו יכולות להתחיל קצת להעיף אותה, לזרוק ולתפוס. לרדת, לזרוק ולתפוס. אפשר גם להישאר סטטי למעלה, ורק לזרוק ולתפוס את הפיתה. מכאן אנחנו יכולות גם לקחת את זה ללנץ' וכמו מלצריות להחזיק את הפיתה מלמטה. לדוגמה, ניקח לנץ' אני אראה את זה בפרופיל עם רגל שמאל אחורה, יד שמאל על האגן מקדימה, פיתה ביד ימין. אנחנו יורדות למטה, מקרבות את המרפק הימני אל המותן ועולות למעלה מיישרות. אוקיי? עכשיו אם אני עושה את זה לצד השני שתראו את היד שלי, אז הפיתה ביד שמאל מרפק כפוף, שאיפה לנץ' למטה, נשיפה לעלות למעלה, אוקיי? כמה חזרות כאלה. אפשר גם לקחת את הפיתה קדימה, שאיפה לרדת ללנץ', נשיפה, ידיים מתיישרות, שאיפה לרדת ללנץ', לכפוף וליישר. אפשר כמובן לנתק פה גם את הרגל האחורית, כשאנחנו עולות למעלה, ואז להישאר למעלה, ורק ידיים, כפיפה ואישור. הבנתן את הרעיון? אין ספור טווחי תנועה. אפשר לזרוק ולתפוס את הפיתה עם שתי כפות הידיים. זה מאתגר וזה גם קצת משחקי כזה וזה כיף. אנחנו כמובן יכולות להרים גם את הפיתה מעל גובה הכתפיים וגם כאן לרדת לסקווטים ולעלות. אנחנו יכולות להרים את הידיים למעלה ולקחת כאן הרחקה של הירכיים עם הטיה של הגב, בלי הטיה של הגב. אפשר להישאר על הצד ורק לסובב את הידיים עם הפיתה. התחלנו להבין את הקטע, נכון? אז יש באמת, באמת, באמת מגוון עצום של מה שאפשר לעשות עם הפיתה שהיא בידיים. אנחנו יכולות גם להניח את הפיתה, אנחנו עדיין בעמידה. תראו כמה רעיונות יש, לא נראה לי שאני אספיק הכל בסרטון אחד. אפשר לקחת את הפיתה, לשים אותה על הרצפה או על המזרון, שוב להחליט אם על הצד הקוצני או לא, לעלות עליה עם כף רגל אחת, ורק לנתק את העקב האחורי, את העקב שעל המזרון, להרים את הזרועות לצדדים או לא להרים, או עד הסוף למעלה, להתארך למעלה, עבודה של שיווי משקל, והיא לא עבודה מאתגרת מדי. אוקיי? אם יש לכם מתאמנות שהן מתקשות בשיווי משקל, אז זה תרגיל מצוין. אפשר גם לתמוך כמובן עם מקל מקדימה, מתאמנות מאוד מבוגרות, או שוב, קושי מיוחד בשיווי משקל. אפשר להישאר למעלה עם עקב באוויר, ורק לשחק עם הידיים. זה מצוין לחיזוק מפרק הקרסול, שרי הבטן העמוקים, שרי רצפת האגן. אנחנו יכולות לרדת עם העקב למטה, אני אראה בפרופיל, ולשלוח את הרגל עוד אחורה, להרים שוב את העקב באוויר, וכאן לרדת ללנץ'. לרדת למטה ללנץ', ולעלות נשיפה. שאיפה לרדת, כאן צריך יותר ריכוז, ונשיפה, לעלות. כמובן, הכל, הכל, הכל גם לצד השני. אני אחליף רגל, שיהיה לנו קצת מעניין, ושאני לא אצא לגמרי אסימטרית בסוף הסרטון הזה. אנחנו יכולות, מה שעוד אנחנו יכולות לעשות כאן זה סקווטים, אסימטרים, רגל אחת על הפיתה, על הצד החלק או הקוצני, רגל שנייה מקבילה על המזרון, לשבת למטה ולעלות, ושוב משחק עם הידיים, איך שאתן רוצות, דרך הצדדים, קדימה, אחורה, אפשר לרדת לסקווט ומכאן לנסות לאתגר, לעלות למעלה, לנתק את העקב, או אפילו את כל כף הרגל עם הרחקה צידית. אוקיי? זה תלוי בדרגת הקושי. של המתאמנות שלכן. יש? מעולה. עוד משהו שאפשר לעשות עוד יותר לאתגר את שיווי המשקל, זה כמובן לעלות עם שתי כפות הרגליים. על הפיתה אפשר גם לעשות את זה בהדרגה, לעלות רגל רגל, לרדת רגל רגל, עד למצב שאנחנו עומדות למעלה עם שתי כפות ידיים, שתי כפות רגליים. על הפיתה אפשר לאזן עם הידיים, אפשר לשחק פה בשיווי משקל, אפשר לעצום עין אחת, לעצום עין שנייה, סיבוב של יד אחת, סיבוב של יד שנייה, אפשר לעצום שתי עיניים. זה נורא נורא תלוי בהרכב של המתאמנות שיש לכן בשיעור. אז עד כאן החלק של העמידה. אני בטוחה שיש עוד מלא דברים, אבל אני לא רוצה יותר מדי להעמיס עליכן, אבל הבנתן את הרעיון. תמקמו כל פעם את הפיתה במקום אחר, ייצאו לכם תרגילים אחרים. אוקיי, עכשיו אנחנו יורדות למטה לעמידת 6. יכולות כמובן גם להימתח איתה למעלה בעמידה. אנחנו יורדות לעמידת 6, אנחנו תופסות לדוגמה את הפיתה ביד ימין, כף יד שמאל מתחת לכתף, משתמשות בה בתור גלגל.
מיישרות את מרפק ימין קדימה, בודקות שהכתף לא עולה לכיוון האוזן, רגל שמאל לאחור, שתי עצמות אגן מסתכלות מטה וחזרה. אפשר גם לגלגל קדימה ולנתק וחזרה. אפשר לעשות את זה כמובן גם הצידה וגם הצידה לנתק וחזרה. יש, מכאן אנחנו יכולות לעלות למעלה לעמידת ברכיים, לתפוס את הפיתה קדימה בצורה הזו, כתפיים למטה ולעבור אל הספיין טוויסט בלי להזיז את האגן. אפשר גם לתפוס את הפיתה מהצדדים שלה ולקבצ'אץ' אותה פעמיים לכל כיוון, גם מתיחה כמובן, אחורה, פשיטה של הגב וחזרה. אנחנו יכולות לשים את הפיתה כמו כדור קטן, זה מרגיש אחרת אבל, מתחת לאחת הברכיים ולעמידת שש. ופה מעמידת שש להתחיל לנתק רגל אחורה ולמעלה, או לתת קיק הצידה. אפשר עם היד הנגדית, אפשר בלי, אפשר רק יד. מכאן אנחנו יכולות לעבור לפלנק ולתפוס את הפיתה, לגלגל אותה קדימה ואחורה. שוב, לפי דרגת הקושי של המתאמנות, אפשר לתפוס אותה ביד ולהרים אותה למעלה ולצד השני כמובן. להניח את שתי הברכיים על הפיתה, אל הקט סטרץ', אין אנד אאוט. אפשר לנתק את האצבעות של כפות הרגליים. אפשר פלנק כשהפיתה בין הברכיים.